לא. אז אחי, אני לא בא, אני לא משחק. אחי, מה אכפת לך? אחי, אין דבר כזה, אם הממשיכה קלאסיק הוא אין מצב שאני פה. כמה זמן הם? הוא רשם לי... בוא נראה. הוא רשם לי לפני 9 דקות שהם מוכנים עוד 10 דקות. אבל עשית בבקשה בן, תצא וכנס נראה לי, זה ייתן לך. שרתי את האנדרטייקר. הוא בא. אחי, נודע כי צרתי את הווייז ב-20 דקות, נודע. היה רשום 48. אחי, למה לא באת היום על שין? אם יש בוטים זה טכני? כן. שחמון! נו, יא בן זונה! אני פה, אחי. איפה שאלו? נו, זן מישהו, דר. תאום מואב צוג נותר איזה ילד מספן אחי, הוא הולך ל-GDB וכל מועד כדורגל. אחי, למה אתה ככה עצבני 2-0? מה אני אשכה אחי, אתה משחק, אני כדור שאני בא ומתחילים. חסר לנו בלם, לא? ערד, למה? איפה ערד? באלת. אה, נכון, הוא תלת השלט. יאללה, אני רואה איפה הבני שעמוד אותנו, נודר נראה שבא לי סתם לסיים את הבני זונות. נודר, אחי. די, נו. שחמון, אתה ברסה או ריאל? ברסה. אז מה אתה לחוץ כל כך? 2-0 לנו. יאללה, אחי, נו. לא, אחי, נו, נהייתי ככה מבצעים. היו, מזל טוב, מיימון. באמת או שזה אלי מנסה להצחיק? אלי הוא מנסה להצחיק. אה, כן? אה, מזל טוב. אמר, סטארטר סוס. איפה החולי סרטן האלה, נו? נו! מיימון, אמיתי יש לך היום לילה? דנדנים הם מגיעים ביחור של 10 דקות, אנחנו נוצחים טכני. אז אחי, אלפי מזל טוב, אחי. רגע, למה לא ניצחנו טכני? שואו, נודר שחמון. אחי, לא מלשים איתם, נודן את זה שהם חפורת שרמוד, עד 10-40, עכשיו 10-53. אני אזיין אתכם. מה, אורגינל דנדן? אני חופר לו, מה אתה רוצה? השמן! אתה רוצה? אני ארשום למנהל. מה, מה? תקשר למנהל. אחי, מה הבעיה? זה דרך החוקים, לא? אבל הם דחו בשבילנו, אני לא יכול לקחת טכני על משחק שהם דחו בשבילנו. מה אכפת לי? דחו וזיהינו אותנו בתחת בכוונה. אז אחי, תמשיך לדחות אותם לרבע ל-12, מה? מה? אז תדחות אותם לרבע ל-12, אומר לאופי. מה, תדחים אתכם? נדן יודע שאני הולך כאיש האנשים למשחק. יש לו אלוהים, תראה לי רוצה המבורגר. יונה, רוצה להיות בעיני, יונה. די, די, המפגר, אחי. מה, בוא לעיני. צ'יל, צ'יל, אמיגו, צ'יל. הנה, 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 הנה. אבל לא מתחילים. מתחילים או שאנחנו נולך?
נו, דרך שכן, מה? מצחיק, אה? שחרון, תקליט, מה יש לך? שניים אפס? לא רוצה להגיד, אחי, די! מה יש לך? אתה מפספס אולי שתי דקות. איזה שתי דקות? לא נכנס לך אם ממשיך עכשיו, יא מטומטם. סבא, ממשיך עכשיו. בוא נעזר לי, אוהבי שם, הנה, הנה, הוא סיים את המשחק. איזה גלד שחמנו אותו. הלו, דקה 80. מה דקה 80? נדר אני, אין, אני לא מצחק, דמדר. לא, לא, די, די, די. אה, דקה 90, לא ראיתי אותו. לא, מה תמיד? מה אתה עושה שם שחמון? איפה בני זו אותה? אני גם עוצר את המשחק. נתקע לו הסטנטי. נתקע לו הסטנטי. איך הוא הולך לחלוץ? שנייה 050 050 אורגינל נודר 050-555-95-82 קוראים לו אורן תקשר אליו אורגינל תתקשר אחי אין אבל הם דחו את המשחק בשבילנו מלך תעשה רולס מה ההורים זה של חיוג, תשמע אלי הוא עונה ואתה מדליק אותו, תשמע אתה הנה, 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 הנה. הוא מזמין. שלוש, אחת, רילילי, טרללי. מה זה, יש שלוש סופים. הוא הזמין? מה? לא ממשל על מיוט, נודר נדר. נודר אם שאתה צורך עליך, תביא את המספר של הבן זונה הזה, אחי. אם זה ככה, אם על בוטי אנחנו גרים טכנית. נו. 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 אחי, אם על בוטי מקבלים טכני, אז זה אין מצב. מי זה אורגינל? הוא יתם ול? כן, קוראים לו אורן. הלו? אורן, מה שלי? אחי, זה FC עמוס, אנחנו קוראים לך ב-10-40, אתם עושים לנו משחק דווקא? זה FC עמוס.
מה אחי, לא, לא, אתה רואה, אתה חושב לי עכשיו על הרבן שלו. כאילו, הוא עובד בהום סנטר, מה? אחי, אנחנו עושים יותר, עברתם 10 דקות, אח שלי. שחמוד, נתק לו, וואק, אתה רק מושך את הזמן. מה זה עכשיו, אחי, שנפתח את זה שנייה, הבן זונה. מה, נפליחי, אני אומר לך. מה, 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 אמור נציג בן זונה. מי זה אורן? מה זה אורן אלי? אורן אלי? הוא היה מנהל של נבחרת ישראל. זה אורן אלי. אבא, אשי. איזה נשמע. הם באים נראה לי חשמל, הם באים עכשיו. מזקת אותם? אבל אחי, אני תכף יוצא. פום ראשון נגד שני. אבא, אתה תרצה לעצור 5 דקות? טוב, אני אצא לכם איזה מחצית. הוא רק בשביל הכבוד. יו, אני אמין לעשות, יש קוקסינלה לק. יאללה, בואי תמור. אלי, הקוסימה שלך נהל קלאסיק. שאף אחד לא ידבר על הקלאסיקו, מי שמדבר על הקלאסיקו נודע שאני עוזב את הקלאב. יאללה. Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game. Which of these teams has the right attitude today is the big question. Can he play it in? Bravo. Dan? Well, that's how to put in a clean tackle. Okay. Corner coming up. Stefani, raga, raga, raga. Tov, ten la rem. Trying to pick out a teammate. Relatively straightforward to mop up defensively. Another corner conceded. What can they do with this one? Me. Well, boy on a ball. Hello. Playing it in. And a little too close to the keeper in the end. Gawu, the mata. Oh, my one, four. Levin. Hayam. Good. Oops. No. And a corner kick. No, hala, hala, hala. Go back to the ground. Take the sword. Oh, wow. We got it. Go, go. Yo. Work for them here. Well done. Oh, well. My one. Possession changing hands. Juanita. He read the situation defensively and did his job. Great vision to switch the play. Accurate pass upon accurate pass. And the corner has been given. Can someone get on the end of this? Well, they couldn't take advantage of the opportunity. Nice. Gerard. And it's with Jonsson. And the pass, a good one. Yo! Go, yeah! Great, fantastic technique. We're back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. Gadol ben Talia, I'm shooting, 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 towards him.
played over. There's still an issue here. Danger averted for now. This might be ideal for the counter. Into the advanced position. This could be the equaliser. Well, the post getting in the way there. Oh, tremendous goal! Technical excellence to finish that one off. Wonderful to have that in your repertoire. Hello, hello. So back underway following the equaliser. The switch of play now. Under, left, left. No. Perfectly positioned to take it away. We're getting the ball forward. Oh, he looks threatening. And the challenge halts them in their tracks. Guarda, come si pita quel tocco, ma se. In the center. Timely intervention. The pressure was high, and they could be in here. Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him. The technique behind him was important. Can. Couldn't quite find his teammate. Yeah, אני יוצא בעיה, לא. לא, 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 מה יש לך? Leo, and he favors the inside route. And a very good challenge. בסדר, נגיד התנתק לו, נגיד התנתק, לשחק. Oh, he's given the ball away unnecessarily. מסתדר. לך, מה יום? And no problems whatsoever. שלח לו, שנתק לו. אין, הוא לא ייתן. לא, שלח לו, תגיד שנתק לו. זה בסדר, זה בסדר. זה לא טכני באמת. Gerard, promising move this from Lions. Well, dealt with that ball comfortably. אני מרגיש את הבד בהגנה, אתם לא מבינים אפילו כמה. Chance to cross. טוב. Perfect example of how to put in a tackle. מי קפטן, מי קפטן? תזיזו שוער. אני. Delivering it. מה זה? And a goalkeeper in great form. And he's just pulled off an absolutely stunning save there. That is brilliant. Over the byline, hence a goal kick. Gerard. Bent. Yeah. Bravo. I need to go. Yo, into to that attack. Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, but unless they start passing it with more penetration, they'll struggle to win this game, which will be a major disappointment. And giving it away. Can they get in behind them? Oh, wonderful save! Well, he reacts so quickly there. That's a great save. Well, this is a big moment, and don't these fans know it? Let's see about the delivery. He succeeds in clearing it. Hensman, to see. Schlag. And so it is, the first story has been written. אני צריך מגנים הפעם פחות על עולם, קשה ממש שם. 3-0 פרן טורס. אז אני גם, אני השחקן שישחק את פה אחורה. יום ה... ארבע! לא משנה, אופסייד. המנהל שלו הם חופר לי נודר.
רושם לי, תגיד, זה נראה לך הגיוני שהוא מתקשר לקלל, בן כמה הוא, יש לו 18? Into the second half, and these two sides are locked together. Just can't really choose between them at the moment. Promising looking ball. Takes the wind out of their sails. Great defending. השורג גרוח הוא שרמוטה וקורסים. Vidic. Well, they're on the scent of something positive. But nothing comes of it. Good pressure to win the ball back high up the pitch. And a strong tackle. Bravo, שלח, אלי שלח, אלי שלח, אלי שלח, אלי! Jonsson. Bent. Plenty of players waiting in the middle. They had a decent reading of that ball in. Maimon. Oh, beating his opponent with ease. Zahu. Wow, Eli. Yo, Eli. Zahu, Zahu. Marukim, Marukim. Ander, can I say him? Zahu. Zahu. Yona. Tell me. Tell me. King. An alert intervention. The Lions look menacing. Oh, pass, pass. But quick thinking defensively. Great strong tackle, throw in forthcoming. Well, we're into the final half hour. It is to be a throw in. Ledan, Ledan, rak Ledan, rak Ledan. Alejandro. Well read to win possession back. שלנו. וואו, שלנו. זהו, זהו, נראה להתבקש. ביקשתי. Read it well. רבו בן. Quality of pass needs to be a bit better. Got the right idea with that pass. Yo, yo. Denied by the keeper. Well, what more can you say? That's goalkeeping at its very best. Dan, bole malo. Over it comes. Oh, he squandered the chance, and he knows it. Well, it wouldn't have counted anyway. He was offside, but nonetheless, that was a poor attempt. Dan. Well, it's been such a good game so far. Chances and goals at both ends, and all played at a great tempo. It's certainly been a good watch. And take it away. Well, he's allowed it to go over the touchline, so a throw in. The cross is on. Can they forge ahead? Well, I think you could call that an escape. It looked a certain goal. Bravo. Through here. Well, the keeper is called upon and delivered. Well, he's so good in those 1v1. Yeah, yeah, yet again. Oh, poor corner. Way over hit. Vidic. The defender doing his job. Bodies forward and the break looks on. Mm. Well, a badly timed run. Just a fraction offside. An alert piece of defending. Oh! Read it superbly to take back position.
אני עולה נשאר פה, אני נשאר. כן, אנחנו קצת מדי, אנחנו בחוסר סכנים. Still pushing for what could be a winner. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. A bit of pressing. A top save. Well, you're right, Derek, a top class save, and such an important one as well. That surely would have been it had it gone in. The delivery. Whoa. And no nonsense defensive clearance. And breaking at pace with menace. But ultimately up a cul-de-sac. Yo. Shano, point shot. Yo. Aho. And cleared away. Yeah. Well, time is running out to get this win, but the fans certainly believe it's coming. Just listen to the noise. What a fantastic finish we could have here. My one? Good. Yeah, stop. Good ball. Good looking ball. There could be a chance now. Disappointing end to the move. Zero. On the attack. Is this to be late drama? תרגיע, תרגיע, לא. רגע, רגליים. דן. תוציא, בן, תוציא! ניסיתי לך, ניסיתי. תרוויח. שופר. שמע, דפקתי שם את השוער, אני בהלם שזה הגעתי את זה. יאללה, ביי חבר'ה. ביי.